עכשיו חבר'ה, התוודות קלה, מה שיעזור לנו לדעת להתמודד דרכי. מה שקורה זה שאני רוצה לאכול רק פירות וירקות, זאת אומרת בלי מוצרי חלב ובלי גבינה צהובה, שגם זה מוצרי חלב. אז מה אנחנו עושים לכל הרוחות, איך אני מתמודד עם זה? טוב, קודם כל מצאתי אחרי הרבה תפילה שיש דרך קלה. ברגע שבא לך לאכול משהו, אתה חייב לדעת את הדרך איך להתמודד עם זה, וזה הכל, ולצעוד בדרך הזאת. זאת אומרת, אם בא לי עכשיו גבינה צהובה, אני לא נלחם בעצמי. למה? כי זה לא רצח של חיות. כשזה היה מדובר ברצח של חיות, לא הסכמתי לזה לקרות. זה כמו בן אדם שרוצה לרצוח, לא אומרים לו תצא מזה בהדרגה, תרצח חתולים במקום בני אדם. לא, מפסיקים לרצוח בבת אחת ואין פה שלבי ביניים. אז את התחום של החיות בעניין של רצח, אפילו ביצים, יכולתי לעבור בקלות. אני הולך לאכול מהכמויות האלה, זה בכמויות, עד שימאס לי לגמרי, עד שיצא לי מכל החורים, מכל האף, מכל המקום. אני אקבל את חייה מהחרה הזה. ובן נוסף, אני לא יאכל את הכל. כל פעם אני אשאיר חלק שאותה אני פשוט אזרוק לפח בזלזול, ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, בגלל שאני אוכל כל כך הרבה וחוזר על הפעולה הזו כל כך הרבה פעמים, שאני פשוט זורק בזלזול חלק משמעותי מהאוכל. אני מתרגל בכך פעולה שנקראת זלזול באוכל הזה, שלפי חוקי הטבע הוא בכלל לא ראוי לאכילה. ותוך כדי זריקה בזלזול, כיוון שאני זורק חתיכה ניכרת, אני מתרגל גם ניתוק רגשי מהאוכל הזה, כי אני מוכן לוותר על כמות נכבדת ממנו. ואז כמו אימון שרירים, אנחנו מבצעים את אותה פעולה שוב ושוב וכמה שיותר פעמים, וכך אנחנו מקבלים תוצאות כמה שיותר מהר. ככל שחוזרים על הפעולה יותר פעמים, ככה מקבלים תוצאות מהר יותר. מה שטוב בשיטה הזו הוא שאתה לא מרגיש נלחם בעצמך. מתחשק לך אוכל מסוים, אתה מכין ממנו כמות פי כמה וכמה יותר גדולה ממה שתכננת לאכול, ואז אתה מחלק אותו למנות. מכל מנה אתה אוכל חצי וזורק בזלזול את החצי המיותר, וככה אתה גם אוכל ממנו כמו שהדחף שלך גרם לך לרצות, וגם בסופו של דבר אתה אוכל את אותה כמות שתכננת לאכול, פשוט אתה אוכל אותה במנות של חצאים. תכננת לאכול מנה אחת, אתה אוכל שתי חצאים. אתה מתרגל פעמיים זלזול וניתוק רגישי מהאוכל. זה מסביע את הדחף, וגם על הדרך אתה נפטר מהדחף בהדרגה, משתיק אותו ומרגיע אותו באופן מיידי, ולבסוף אתה אף מעלים אותו לחלוטין, כי ההרגל נעשה טבע, זה חוק. וכך אתה מקבל על עצמך רגשות והקשרים חדשים, רגש של זלזול באוכל מעובד, ומצד שני כבוד למזון בריא ואיכותי, פירות וירקות טעימים וטריים, אוכל טבעוני וכמה שפחות מעובד. אז לסיכום, אנחנו מתרגלים בקלות זלזול באוכל לא רצוי, על ידי זריקה של חלק נכבד ממנו, וחוזרים על הפעולה הזאת כמה שיותר פעמים. אנחנו לא מפחדים מהדחף, אנחנו מניפים אותו וגורמים לו להיעלם בהדרגה. וכך אנחנו קונים מידה של ויתור על האוכל. אנחנו זורקים, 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 כמות נכבדת, כמות נכבדת, אנחנו מוותרים על האוכל, זה מה שאנחנו מקבלים פה. אני מוכן לוותר על זה, אני מוכן לוותר על זה. אני מתנתק מזה רגשית. כל ערך משמעותי שהענקתי לדבר הזה בעבר, אם זה טעם טעים או בל תשחית, אולי תביא את זה לחיות אחרות במקום, לא, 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 אף אחד לא אוכל את זה, זה רעל. לחיות אני אביא אבוקדו, אני אביא להם פירות, יש למשל חתולות, חיה טורפת, אני מביא לאבוקדו. התחלתי איתם מתפוח אדמה וטירה, היום אני אוכל את אבוקדו, שאפילו לא צריך לבשל את זה. אז אנחנו מגיעים בסופו של דבר למצב שהדחף נעלם ולא יחזור יותר בחיים, כי נפטרנו ממנו בהדרגה. ולכן זה הדרך שמצאתי לנכון להתמודד עם התופעה הזאת. טוב, אז זה אולי קצת יותר קל לראות. אם אתם אוהבים שאני משתף אתכם, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון, ככה תהיו מעודכנים על כל סרטון חדש.